אוקיי, אז מהמלון היפה אנחנו הולכים להיפרד. זה הבית של אניטה. כאן מתחיל הפיורד עם כפר ילדים בפטיסטים, אוונגליסטים, סליחה, ובהמשך כפר דייגים. ופה אנחנו רואים למטה את סקרופונריה, איפה שאנחנו נמצאים, חצי האי עם המעגן, והלאה עד לעלייה היפה הזאת של הגבעה שלפני העלייה לצוקים הגדולים שהם מעלינו. ופה רואים אישה קטנה אוכלת ארוחת בוקר.